איך בעיה של מישהו אחר יכולה להפוך להיות בעיה שלך? פתיח ולסיפור. עכבר אחד ראה שהעיקר הביא מלכודת עכברים. רואה את כולו ניגש לתרנגולת ואמר לה, תרנגולת, תרנגולת, העיקר הביא מלכודת עכברים, מה לעשות? אמרה לו תרנגולת, אתה בעצמך אמרת, מלכודת עכברים, מה זה העניין שלי? ממשיך לפחד, הלך לכבשה ואמר לה, כבשה, העיקר הביא מלכודת עכברים, מה לעשות? אמרה לו, מה הבעיה שלי? זה מלכודת עכברים. מפוחד כולו המשיך לפרה ואמר לה, פרה, פרה, יש מלכודת עכברים, מה עושים? אמרה לו, מו, זה לא עניין שלי. בלילה רואה את כולו, נמצא בתוך החור שלו, ולפתע אשתו של העיקר שקמה לשתות מים, בחושך לא שמה לב, ודרכה על מלכודת העכברים. התפתח לזיהום, הזמינו את הרופא, הרופא אמר חייבים להתחזק, היא חייבת לשתות מרק עוף. לקחו את התרנגולת, שחטו אותה, ועשו לה מרק עוף. שתתה, שתתה, ניסתה להתחזק, אבל זה לא עזר. הזמינו שוב את הרופא, אמר הרופא, חייבת בשר. לקחו את הכבשה, שחטו אותה, נתנו לה לאכול בשר. קצת התחזקה, אבל זה לא עזר, ולצערנו היא מתה. מתה, מתה, באו מלא אורחים לנחם את העיקר על זה שהיא מתה. אז במה יאכילו אותה? נכון, בבשר של הפרה. אז מה אנחנו לומדים? שבדיוק בתקופה כזאת מאתגרת, שבה הרבה מאוד עסקים קטנים מתקשים, קורסים, נאנקים תחת הקושי העצום של המשבר שפקד את כולם, זה בדיוק הזמן לעזור לאותם עסקים קטנים. גם אם אנחנו שכירים, גם אם אנחנו בעלי עסקים גדולים, ואולי המשבר פחות פגע בנו, זה בדיוק הזמן להושיט את היד ולעזור לאותם עסקים קטנים. כן, כן, אלה שהם בחנויות, אלה שנותנים שירות, כן, אותו אחד קטן. זה יעזור לאותו אחד, לאותו עסק קטן, להביא לחם הביתה. זה בדיוק הזמן לחזק אחד את השני, לעודד אחד את השני. אני מאחל לכולנו בהצלחה. אם כל אחד מאיתנו יצליח להושיט יד אחד לשני, ככה נוכל ביחד לעבור את המשבר הזה. ובבניין ירושלים ננוחם. שיהיה רק טוב לכולנו. בהצלחה.